הפחד הכי גדול, נכון? חברים, אנשים מונעים משני דברים, תזכרו את זה. או אהבה, או פחד. מה יותר? בכמה יותר? כמעט 70% ממה שאנחנו עושים לצערנו, מונע בפחד, שלא יהיה מה לאכול, שלא יהיה זה, שלא יהיה שכר דירה, שיחברו לי, שיתנו לי, אוקיי? אנשים שמונעים מפחד זה מהמקום של האמיגדלה. איך אתה מתמודד עם פחד? You confront it. אתה בא ומתמודד איתו, אתה מכיר אותו, אתה לומד אותו. בגלל זה הקטע הזה של הנחשים. הנחש זה הפחד הכי גדול. מי מפחד פה מג'וקים? אתה לומד עדיין? אוקיי, כמה אנשים נהרגו בשנתיים האחרונות מג'וקים? סבבה. אוקיי, בוא. I rest my case. למה? זה דברים שתקועים בנו. חבר'ה, פחד זה תחושה שעורכת רבע שנייה. זהו. כל השאר זה האינטרפרטציה וזה, והדודה, ואנחנו זוכרים שאמא עמדה פעם למעלה על הכיסא וצעקה. אז בואו נכיר רגע את הפחדים שלכם. כל אחד שיסתכל על הנחש הפרטי שלו, על הפחד. יש לנו כמה וכמה כאלה. לפעמים אנחנו גם פוחדים להצליח. אתם מכירים כאלה, יש דבר כזה שנקרא פחד מהצלחה? אני מעדיף את המקום הקוזי עם הכפות שחטפתי, אבל אני לא יודע מה יהיה מעבר לקיר. מעבר לקיר הרבה פעמים מוצאים דברים מדהימים. נחש, איך קוראים לך? איך? גליה. גליה, אם את הולכת ונגיד איפה שאני, את רואה נחש, או קצת יותר קרוב לך. מה צריך לעשות? זה קרה לך, אוקיי. הלך לאט לאט אחורה, יפה. מה צריך לעשות עוד לבדתם? איך? לעצור, כמו שאמרנו, ולבחור. חבר'ה, מה החוש הכי מפותח אצל נחש? אני, תשמעו, אלכס פה אוהב אתכם, הוא אמר, אל תביא נחש, וזהו, שלא יהיה לחץ וזה, שלא יברחו אנשים. הנחש לא שומע, בגלל זה אם אתם רואים נחש, כללו אותו, את אחותו, אמא שלו, מה שאתם רוצים לומר. אוקיי? ריח חוש מאוד מאוד מפותח. איך הוא מריח אגב? אבל עכשיו, אתם מכירים את המרוקאי שהבן שלו גידל נחש, אחרי שבוע הוריד לו את הראש, אמר, אף אחד לא עשה לי צסס בבית. אז זה הוא בעצם הדרך שלו להריח. והחוש הכי מפותח אצל הנחש, התשובה בתוך השאלה, החוש הכי כיפי, שוש, נחש, אוקיי? מה שמלחיץ את הנחש, זה לא הרע שלנו, הבלגן הזה, מה שמלחיץ אותו בעצם זה דברים של, איך קוראים לך? ליאב. תראו מה קורה עכשיו איתי ליאב, ואני באתי והוא לא מרגיש בנוח, אני יושב לו, למה, מה עשיתי? נכנסתי לו למרחב האישי, נכון? אז מרחב באישי של בני אדם זה בטווח של הקפה ככה, אוקיי? אנחנו ישראל, אני קורא לזה הטווח של האחי גבר, זה קצת יותר קרוב, בסדר? נחש, 2 מטר מסביבו. וואלה וואחד משייף, יעני, אף אחד שלא ייכנס. למה? הוא לא יתקוף, אמרנו, בניגוד לאנשים, הוא לא יתקוף, אלא אם מרגיש שהוא מאוים. בסדר? איך אנחנו מזהים אגב אם זה נחש ארסי? יש לו פה כזה מצביע? ראש משולש, למה ראש משולש? תראו את השן. השן זה בעצם מעין מחט, מחוברת כאן לשק מוקף שרירים. בסדר, אנשים יהיו פה סיוטים בלילה, אל תדאגו, זה יבוא. בדיוק בשביל זה אנחנו מתמודדים עם הנחשים האלה. מוקף שרירים, כמה זמן לוקח לנחש לבוא מפה, לתקוע את השיניים, ללחוץ על השק הרס, תחזור. שנייה. שנייה זה נחש אלכוהוליסט. אז אנחנו לא יכולים לברוח, אנחנו לא יכולים לברוח מהדבר הזה, כי פשוט הוא מהיר מדי. עכשיו אני רוצה רק לסיום של הקטע הזה של הנחש, מה אנחנו עושים חס וחלילה יקיש אותנו? למצוץ, לא עובד כל אחד מהתחביבים שלו, אבל זה לא יהיה פה, אוקיי? גם חוזים ארוכים, אגב, אנחנו צוחקים, אבל אני אומר את זה כי הטולים משתנים. הטולים מתפתחים ואנשים לומדים, אז קודם כל באמת פעם היו רואים למצוא, זה לא זה כי אנחנו או שנהיה פגועים מהרס בשני מקומות, אני גם לא יכול להוציא, זרקתם טיפה של פטל לתוך כוס, אתם לא יכולים לשאוב אותה חזרה, נכון? כרגע ההרס רץ במערכת הדם שלנו. אני לא עושה חוזים ארוכים, כי אז אני אאבד את היד, בסדר? איך?
גם לקרר היו אומרים הרבה, ואז גילו שזה טעות. מה הבעיה עם הקירור? מה הקירור עושה? מכווץ לידה, בסדר? אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה להרגיע את הבת אדם, אז תיתנו לו סטירות, תגידו לו. אוקיי? זה לא עובד, זה לא עובד. אגב, בעופרת יצוקה, אני הייתי באשקלון ובאשדוד, קטע מוזר, הייתי מפקד העיר אשדוד לאיזה סוף שבוע, אוקיי? העיר נטושה לגמרי, אבל קרה שהגעתי לבית, ואנחנו נכנסים, ואני רואה אימא מול הילד שלה, היא אומרת לו, אתה חייב להירגע, מה קרה לך, מה אתה בוכה, מה אתה... מי בבעיה? איך אני מוריד, מוציא אותה מזה עכשיו? היה להם מחוות גדולה בחוות. להחזיר לה שליטה על החיים, אוקיי? להחזיר לה בשאלות קטנות, משימות קטנות, דברים כאלה, באמת לנשום, מה הנשימה עושה? מחזירה לנו חמצן ישר למוח, אנחנו צריכים את זה, זה מעיט את הקצב של הדם, ואז הארס מתפזר יותר לאט. עושים אולי איזה קיבוע קטן, אבל מפנים את הבן אדם. בסדר, מה שאנחנו רואים עכשיו באמת, באמת יכול להיות את חיים, הנחשים עוד מעט מתעוררים. עכשיו בלבלו אותם קצת עם המזג אוויר, הם תכף מתעוררים לצערנו כל השכונות וכאלה, אנחנו נכנסים יותר ויותר לטריטוריה שלהם, אז קורה שנפגשים בהם, יכול להיות שמה ששמעתם היום, יום אחד יציל חיים שלכם. אם יצא לכם אי פעם ההזדמנות להציל חיים, זה אחת המתנות, אנחנו בנים, אנחנו לא יכולים ללדת, אבל להציל חיים אולי זה הדבר שהכי קרוב לזה, הכי דומה. מדהים. אז אולי משהו קטן שישאר איתכם מכאן, נלך איתכם עוד הלאה. מה עושים עם הנחש רק? טריקי קוושן. לא לקחת. לא, בסדר. היי, מה שאתה סבבה. נחש זה לא, בלי להגיד את זה, זה לא ארס צעצוע, אוקיי? שעושה לך וואו וואו, נחש. יש לו תמיד עוד ארס שהוא שומר. היום אם אתם זריזים עם הפלאפונים וכאלה, אפשר לנסות לצלם. לא ניכנס עכשיו מהדל בין יפה, לשפיפון, לצפה, לכאלה. תנסו לזכור אם יש לו וי על הראש, אם יש לו עיגולים, אם יש לו פסים, אם יש לו דברים כאלה. זה יכול לעזור לכם כשאתם מגיעים אחר כך למרפאה ומתארים את זה. חברים, קחו לכם היום בערב או יותר מאוחר, תשימו לכם איזה פחד, שניים או שלושה. דברים ש... מה זה פחד? זה דברים שאנחנו יודעים שאולי אנחנו צריכים לעשות. עוד לא. תרשמו לכם ותבחרו אחד מהם. תגידו מה אני עושה. אגב, לפעמים מפחד שלא יכבדו אותי, או שזה, או שמה יגידו ולא יגידו. אחים לא מדברים חודשים, שנים, חברים. מה, אני מפחד על הכבוד שלי? לא עם טלפון, תעשה את זה. אוקיי, הצעד האחד הזה, הוא יכול לפתוח לכם דברים שאתם לא מאמינים. בבקשה, אם אתם רוצים לתת לכם מתנה קטנה, תבחרו פחד, תקלו אותו. אוקיי? אנחנו תכף נראה איך עושים את זה גם הגדולים.